אני אומרת, כאילו, אל תתחיל להקים את הפרופיל עכשיו, כשאתה מחפש עבודה, כשפוטרת, אתה עכשיו כאילו צופה בזה, תפתח פרופיל ותתחזק אותו, אחרת זה לא יעבוד. כאילו, כשתצטרך אותו, זה לא יעבוד, זה השקעה לטווח הארוך בעיניי. ברוכים הבאים ללינפלואנסרס, הפלטפורמה שמארחת את כל מומחי הלינקדאין של מדינת ישראל. מדי שבוע נארח מומחה לינקדאין אחר, שספר לנו על ההצלחה המטורפת שלו בזכות הפלטפורמה. יהיה כיף, תעקבו. ברוכים הבאים לעוד פרק של הלינפלואנסרס. היום איתנו נמצאת עדי דורף, HRVP בלייטריקס. היי עדי. היי אילן. מה המצב? בסדר, מה שלומך? בסדר, איזה כיף שאת פה. האמת שאני מתרגשת כל פעם מחדש שמגיעים אנשים חדשים ככה ואני מכירה אותם, ואותך במיוחד, כי אני ממש אוהבת את התכנים שלך, אני עוקבת אדוקה. וככה, לפני שאנחנו צוללים לתוך כל הסודות של לינקדאין, הייתי שמחה לשמוע קצת עלייך, תספרי לנו עלייך בכמה מילים. טוב, אז אני עדי, גרה בשוהם, אני HRVP כמו שאמרת, בחברת לייטריקס, זו חברה שמתעסקת ביצירת תוכן, יוצרי תוכן ככה יוצרים וידאו ותמונות, וקצת ככה אנחנו נכנסים עכשיו גם לעולמות ה-AI, מה שאני עושה בעצם ככה מלווה מנהלים ועובדים, וכל הלייף סייקל שלהם בתוך החברה, וזהו. מעניין, תפקיד ככה נשמע מרתק ורחב. וזה נשמע שאת נוגעת בהרבה דברים. ומעניין אותי בהקשר, זאת אומרת, אני מניחה שבעצם היותך HR הגעת ללינקדאין, אבל מעניין אותי יותר ספציפית, איך הגעת לפלטפורמה הזו, מה הייתה ככה הפעם הראשונה שנחשפת אליה, מה גרם לך להיכנס? אז התחלתי בפלטפורמה בתור סטודנטית, הבנתי באיזשהו שלב שנה ג' שחייב שיהיה לינקדאין, ואז הלכתי לאיזה סדנה, עשו לי סוף סוף תמונה מקצועית והיה לי לינקדאין, ולא השתמשתי בו, פשוט היה נטוש למשך שנתיים. כמו הרבה סטודנטים. בדיוק, היה נטוש, לא השתמשתי עד שחיפשתי עבודה, וכשהתחלתי בעצם בלייטריקס, אז כזה הרגשתי שיש לי סוף סוף לגיטימציה לכתוב פוסטים מהמקום המקצועי, ועדיין לא עשיתי עם זה כלום. ואז ככה התחיל המשבר בהייטק, והרגשתי שאני חייבת שתהיה לי פלטפורמה שלי, שאם משהו יקרה, שיהיה לי תמיד פלטפורמה שהיא שלי, ושאני מטפלת בה, ואז בעצם כזה זה נתן לי את הפוש להתחיל ולכתוב. מעניין. את חושבת זאת אומרת, אם אנחנו מדברים רגע על משבר בהייטק, זה משהו שהוא מאוד מדובר, את יודעת, לא מעט אנשים שחוו פיטורים, ובאופן כללי שוק העבודות כרגע לא במצב הכי מזהיר שהוא היה. ואת חושבת שזה משהו שיכול לתרום לאנשים שמחפשים עבודה? זאת אומרת, להיכנס רגע לפלטפורמה, לתפעל אותה, איך זה יכול לתרום בהיבט הזה? אז זה יכול לתרום בכל אופן, כאילו אני חושבת שכל מי שמחפש עבודה חייב להיות בלינקדאין, אבל אני לא חושבת שזה מספיק. זאת אומרת, להיות בלינקדאין ולהרגיש שזה מה שגורם לי, זה מה שעכשיו ימצא לי את העבודה הבאה, זה לא מספיק. כן, אני חושבת שצריך להיות אקטיבי ולדעת למנף בסוף זו פלטפורמה. לקחת את הפלטפורמה הזאת ולהוציא אותה לחיים האמיתיים, נאמר. מה הכוונה? זאת אומרת, למצוא את האנשים הרלוונטיים, לדעת לפנות לאנשים שעובדים בחברות שמעניינות אותך, זה יכול להיות לצוותי גיוס, HR, ובאמת לעשות את הסלף ברנדינג שלך, כזה לדעת איך להציג את עצמך בצורה כזו שאנשים יפנו אליך. בתקופה נוכחית קצת יותר קשה להגיע למצב שבאמת יפנו אליך רק מלהיות נוכח. בלהיות אקטיבי. כן, אני חושבת שאת ממש צודקת, זאת אומרת, גם אם מסתכלים על זה בהקשר של חיפושי עבודה, וגם סתם נגיד, את יודעת, בעלי עסקים שפונים אליי, ואומרים לי, רגע, מה, אם אני אקים פרופיל אז יהיה לי נוכחות? אז התשובה היא לא. כאילו, זה רשת חברתית, זה לא שעכשיו זה רשת חברתית שקורה בקסם. פשוט השילוב הזה של לבוא ולבנות פרופיל, ולהיות פעיל, ולייצר איזשהו ברנד אווירנס לעצמך, בין אם אתה עסק או מותג, או בין אם אתה מחפש עבודה, זה בעצם שילוב שהוא פעיל שאתה צריך לתפעל את זה אונליין ואופליין, ובסופו של דבר אין דבר יותר חשוב מלהכיר אנשים. ויותר מזה, אני אומרת, כאילו, אל תתחיל להקים את הפרופיל עכשיו, כשאתה מחפש עבודה, כשפוטרת, אתה עכשיו כאילו צופה בזה, תפתח פרופיל ותתחזק אותו, אחרת זה לא יעבוד. כאילו, כשתצטרך אותו, זה לא יעבוד, זה השקעה לטווח הארוך בעיניי. נכון, חד משמעית. זה להתחיל לפני שככה... לפני שקיים הצורך. נכון, לגמרי. מעניין. מה את חושבת שככה מייחד את לינקדאין, בשונה נגיד מטיקטוק, אינסטגרם, פייסבוק? סתם, אני מניחה שאפילו בחברה שאת עובדת בה... נכון. זה משהו שהוא רחב יותר, מתפעלים את כל הרשתות. נכון. מה לדעתך הייחודיות שם, שאין במקומות אחרים? אז אני חושבת שבסוף...
כבר ברוב הפלטפורמות עברו לוידאו, כאילו, זה מצחיק איך עכשיו יצאנו את וידאו, אבל בלינקדין עוד נשאר מאוד כבוד למילה הכתובה, ואני חושבת שכזה, בגלל זה אני אישית מצאתי את עצמי בתוך הפלטפורמה, שאתה עוד יכול להעביר תוכן באמצעות כתיבה, ולא חייב רק וידאו וויז'ואלס, ברור שזה תורם, אבל זה לא העיקר. וגם הנושאים בסוף הם מקצועיים, אבל אני חושבת שאפשר למצוא היום נושאים מקצועיים כבר בכל אחת מהפלטפורמות, אז כזה, מעניין. אני חושבת שהמדיום עצמו הוא שונה. מעניין. זאת אומרת, זה גם באיזשהו מקום הפורמט, שזה פלטפורמה מתאימה לאנשים שעדיין חובבי כתיבה כמוני. אני למשל, הרבה יותר קשה לי עם סרטונים. יודעת לתפעל את כל הדבר הזה ולעמוד מול המצלמה, אני כבר נהיית טובה מפעם לפעם, אבל זה עדיין קשוח. וגם באמת התוכן, שאני חושבת שיש שם תוכן שהוא מאוד יחסית נקי מפוליטיקה, מכל מה שקורה כאילו ברשתות אחרות, ומאוד... וגם יש אנשים שלא מעניין אותם בכלל כל הסושיאלס, אבל את הלינקדין הם פחות יתפסו כסושיאל, ואז הם יהיו שם. אז כזה, יש אנשים שלא נצליח להגיע אליהם, אם לא יהיה להם לינקדין, אז כזה... מעניין. זאת אומרת, אנשים שעכשיו מקשיבים לעצתך, אומרים, וואלה, עדי אמרה לנו לפתח פרופיל, אנחנו הולכים עכשיו. איזה ערך משמעותי הם יכולים לקבל נניח מחפשי עבודה, אנשים חדשים בפלטפורמה? אני חושבת שבסוף, כאילו אמרת, זה רשת חברתית, אז המטרות הן יחסית קרובות. זאת אומרת, גם פה אני יכולה לעשות סלף ברנדינג, וגם פה אני יכולה לפנות לאנשים, לחפש אותם. זאת אומרת, אם באינסטגרם אני אחפש את העיניים שצופות בי, אז פה אני אחפש את צוותי הגיוס. בסוף הערך הוא יחסית דומה, השימוש בפלטפורמה הוא פשוט, הוא שונה טיפה. מעניין. כן. מעניין ממש. אוקיי, משהו שממש מעניין אותי. הוא יותר מדבר אלייך ברמה אישית. זאת אומרת, את היום מטפלת את הפלטפורמה. כן. את מעלה תכנים. אנשים, כאילו, כנראה יש לך אינטראקציה עם אנשים, אולי הכרת אנשים מהפלטפורמה, אולי לא, עוד מעט תספרי לנו. מעניין אותי כזה, מה הערך שזה נתן לך ברמה האישית? זאת אומרת, משהו שממש הרגשת שהיית מקבלת אותו רק מהלינקדין, לא מאף פלטפורמה אחרת. אז דיברנו על כל העניין של המילה הכתובה, ואני שנים ככה אוהבת לכתוב. ובאמת זה המקום שהרגשתי שסוף סוף אני יכולה לבטא את עצמי בסושיאל, בלי הצורך לחשוף את עדי הפרטית. זאת אומרת, אני חושבת שזה אולי שונה מהפלטפורמות האחרות, ששם אתה חייב תמיד לתת את עצמך, ובלינקדין אתה יכול כזה להשאיר את עצמך כקצת סוג של אניגמה כזה, ולשים את הערך המקצועי קדימה, וזה כזה הערך שלי זה נתן. מעניין. ואיזה טיפ ככה לסיום היית נותנת לאנשים שנכנסים היום? אז לא לנסות לעשות הכל בבת אחת, אפשר לעשות את זה בשלבים, את כל הפתיחה של הפרופיל. לפני שאתם מוצאים את עצמכם out there, קודם שהפרופיל יהיה מתוקתק, מסודר, תעברו על כל הדברים, אפילו תבקשו עם מישהו מקצועי שיעבור לכם, על כל הניסיון וכו'. וזהו, ורק אז תתחילו לכתוב. לכתוב זה בעיניי כבר צעד מאוד מאוד מתקדם, לא כולם צריכים להיות יוצרי תוכן. תתחילו מהאינטראקציות הקטנות. מעניין. אוקיי, אני מקווה שבאמת אנשים ששומעים אותך הולכים עכשיו לשפר את הפרופיל שלהם ומבינים את החשיבות העצומה שבדבר הזה. עדי, היה לי ממש מעניין. למדתי פה דבר או שניים, ואני חושבת שככה אמרתי לך לפגוש אותך בעולם האמיתי, אחרי שבאמת אני רואה אותך כל הזמן, כמו שאמרת, מאחורי הנה, זה עוד ערך שלה. נכון, שזה אנחנו נפגשות באופליין, שאת רואה שכאילו, זה מפגשים שקורים רק מהלינקדין, ובדרך כלל זה אנשים מאוד איכותיים שאני פוגשת, כמוך. אז תודה לך שבאת והתארחת פה. תודה שהזמנת אותי. וכיף. תודה שהייתם איתנו בעוד פרק של ה-Influencers. איתנו הייתה עדי דורף, שאם אתם עדיין לא עוקבים אחריה, לכו עכשיו ותעשו לה עוקב, כי יש לה תכנים סופר מרתקים. אנחנו ניפגש בפרקים הבאים, יהיה כיף.